מעולה, כי הלכנו לבר פשוט. ואחר כך על הבר הוא סיפר לי סיפור, אנשים שונות ועולמות שמתרחקים. אני חשבתי לעצמי עד כמה זה דומה לסדרה הזאת שכולם אוהבים. ואחרי שהם סגרו פשוט הלכנו ברחוב, נו ככה יד ביד חושבים על הצלילים. ואז נהיה מוזר כשאמרתי לילה טוב, ולך היה ברור שאני משקיע. קאוסר מסתובבת לאט שרק יוצא לה, והיא לא מאמינה שזה קורה לה. איכשהו אומר לך מוטה, את ככה או ככה בכלל. כבר זוכר הרבה שנים את ההיסטוריה, את הגנות ומלחמות הטריטוריה. ואז אני לוחש למותק מה? עננים יורדים קרוב לגן הבניינים. עננים יורדים קרוב לגן הבניינים. עננים שלנו קאוסר מסתובבת לאט שרק יוצא, והיא לא מאמינה שזה קורה לה, כי איכשהו אומר לך מוטה